אף אחד לא יוצא.
ראשי! תסתכל. גם אנחנו, פלין, לא רק החבר'ה שלך. אתה עושים את העין שאתה מצלם, אתה רוצה לצלם. ליברים רציניים. זה יום הבטן, לא יום הגבר. Thank you.
לך, אני אראה. ברזנטים שאני קיפלתי יורק. מתי? לא, מתי? אני עכשיו שלוש שנים סדרן, אבל מה אתה מדבר? מה זה לפני זה? נו, מה זה ברל? מה אתה מדבר? מה זה? אני באתי על פוטר, הייתי מכסה פעמיים ברזנט ופעמיים... Thank you.